אותה שאלה שונה קצת. אז אם הוא שואל את אותה שאלה שונה קצת, זה אומר שהוא הבין משהו. וכל פעם תשאל את השאלה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שבסוף לא תשאל אותה. אם הוא באמת לא הבין שום דבר, הוא שואל בדיוק את אותה שאלה. אבל הוא שואל את אותה שאלה קצת שונה. יש מצב כאילו קצת שונה, קצת שונה. הוא לא זוכר? מה? בגלל זה הוא שואל קצת שונה? בתוכו המושגים התערבבו, ועכשיו אתה תשאל עוד פעם. תשאל עוד פעם, עד שבסוף לא יישאר לך שאלה. כן, מה השאלה עוד פעם? מוצא הפסיכולוג תדבר. דבר, מה השאלה? אם אני בעיירת בשביל בצמצום, אני אומר, יש לך שאתם 20 שנה. חבר'ה לך. אתה רק פשוט כמו... הלאה, שאלה. בצמצום אני אקבל החלטה, ובאחדות אני תקוע. אם אני בצמצום עד הסוף, אני יודע מה טוב לי, מה רע לי, אני מחליט. זהו, לא בא. אם אני בהכל אחד... לא הבנתי, איך אתה יודע מה טוב, מה רע בצמצום? הרי תמיד זה לא מוחלט, אולי יש הפוך. כמו שהוא אמר, שאתה שלם. אתה תענה לי, תקשיב, לא אכפת לי מה... רגע, רגע, תתרכז. לא אכפת לי מה הוא אמר, תענה לי את המעט הבא. זה לא מפסיק טוב. אתה תקשיב, לא אכפת לי מה הוא אמר, לא אכפת לי מה אתה אומר, שאני רוצה שהוא ידבר ממנו. דבר. כשאתה שלם עם עצמך, בצמצום... אבל איך אתה יכול להיות שלם עם עצמך? זאת שאלת המפתח. אתה יכול להיות. איך? אינטואיציה, אני מרגיש שמה שאני אעשה... יפה, אז התשובה היא שתפעל לפי תמיד. קיבלת את התשובה. זה מה שרציתי לשמוע תפעל, לפי אינטואיציה. אבל עכשיו תשאל, אבל איך אני אדע? לא, לא, בסדר, אפילו זה ככה, תשאל. מה? תשאל ככה. רגע, אז מה... זה אינטואיציה, אומרת שזה יותר... בסדר. לא, אבל... ומה זה אינטואיציה? סך כל מה שעשית. זה שהסכמת, זה הסכימו ביחד. לא, אינטואיציה... רגע, רגע. לא... אחד נגד השני. תגיד את זה כבר, אתה זורם עם זה. טוב, תקשיב, תסביר לי עכשיו, תסביר לי. כן, אז אוקיי, בוא מההתחלה, מה השאלה? לא, אתה צווח. מה שאלת? מההתחלה. זה לא לי משאלה. תקשיב, תנו לי לסכם את הנושא הזה בפשיטות. בן אדם שואל, איך אני אקבל החלטות? לא מסוגל להחליט. והתשובה היא נכון, אתה לא מסוגל להחליט שזה יותר טוב מזה, כי באמת זה לא יותר טוב מזה. זה לא יותר טוב מזה באופן מוחלט. כאילו, מצד האמת זה אחד, אז איך אתה מצפה להגיע לתשובה מוחלטת שזה יותר טוב מזה, אם באמת זה אחד? ואם אתה מבין שזה אחד, אם אתה מבין את מה שאמרתי עכשיו, אז במילה השאלה שלך לפי מה אני אחליט נעלמת, וזהו. אתה גם מבין שזה אחד, ואז אתה משוחרר. מבחינתך גם אם ידחפו אותך לתאום, זה בסדר לך. אם זה אחד, אז דחפו אותי לתאום, מה זה משנה? מבין? אבל מצד שני... נכון, אתה יכול לברוח, אתה יכול להגיד, הרוח דחפה אותי לברוח. אתה יכול להגיד, לא, הרוח דחפה אותי פנימה. ובסוף, בסוף, בסוף, השאלה נשאלת היא, אז מבחינה אובייקטיבית, לפי מה הוא באמת החליט בסוף, מה גרם לו לעשות כך או אחרת? להזדהות לו עם משהו. ומה גרם לו להזדהות עם זה או עם זה? לא יודע. זה בעצם אותו, זה בעצם השאלה, למה אלוהים החליט לשים פה כיסא או שולחן? זה בעצם השאלה, למה הוא בכלל עשה משהו? זה בעצם השאלה, למה? למה? זה כמו ילד, כך. בעצם השאלה... רגע, רגע. זה התשובה שלך, אני שמח, אבל זה לא התשובה שלי. אתה בסדר, אני כאילו... השאלה מה המשמעות שלה ככה. נגיד שזה נכון, השאלה נוסף? עכשיו, כי אם זה היה ככה לגמרי, אם כל כולך היית בחוויה שנייה, אם כל כולך היית בחוויה של ככה, אז גם לא היית שואל את השאלה מלך התחילה. כי אם היית ככה, אין סיבה, אז אין שום דבר, אז למה אתה שואל? אתה כן שואל, כן אתה מחפש סיבה, אז אתה לא כל כולך. מה שאני בא להגיד, שרק מי שיבין עד הסוף שזה כיסא, ובו זמנית זה כלום בו זמנית, ואין סתירה ביניהם, אז ממילא תיעלם לו השאלה, למה לא מחליט לשים פה כיסא או שולחן. כי מעצב שזה אחד, אין שאלה למה כיסא ולא שולחן. כשאני אגיע לזה, אז אני לא אבוא לפה, ואני לא הולך לעבודה, ואני לא יודע מה אני ארצה, כאילו... מה ההוכחה שמה שאמרת עכשיו לא נכון? רגע, מה ההוכחה שמה שאמרת עכשיו לא נכון? אני חושב רק... רגע, אני הבנתי את מה שאתה חושב שתבין, והנה אני פה. לא, רגע, רגע, חברים. אתה עובד את עצמך מהנפרדות. תקשיבי, תרכז. אני כרגע, איפה שאתה חושב שתגיע, בעובדה שאני כן פה. תבין, אתה אומר, אם אני זה, לא. תבין, מי אמר לך? לא, אבל אחר כך, זה כמו שתגיד, ואם אני אהיה אלוהים, והכל יהיה לי אחד, אז אני לא אעשה שום דבר. אבל לא נכון, אתה הכל אלוהים, אם בכל זאת יש פה קיר. אתה עכשיו, מה עשית? עשית הפרדה בין נפרדות לאחדות. אתה אמרת, תראה, באחדות לא עושים שום דבר. אז אם אני אהיה באחדות, אני לא אעשה שום דבר. אבל זה לא נכון, אם אלוהים בתוך האחדות עושה פה קיר. תבין מה... זה כמו ששאלתי מקודם. זה תמיד כמו מקודם, כן, אבל אני אסביר לך עוד פעם. אתה מניח הנחה, שאומר, ואם הכל יהיה לי שווה, אני לא אעשה שום דבר.
זה לא נכון. הנה, אצל אלוהים הכל שווה, הוא עושה פה שולחן, ופה קיר לא הפוך. אז בואו נחלט את השם. אז אם אני אגיע למה שאני צריך להגיע, אז אני לא צריך ללמוד את מה שאני צריך להגיע. זה נכון, אם אתה עושה... לא, אתה לא צריך, עוד פעם אתה צריך. אולי אתה כן צריך, אולי אתה כן צריך ללמוד, אולי אתה צריך ללמוד להגיע עוד יותר, אולי אחרי שתגיע, אתה רוצה להגיע עוד פעם. אי אפשר להגיע, תמיד יש, כמו שאמרנו, מקיף שלנו, מקיף שלנו, מקיף שלנו, מקיף, זה... אתה עושה זה הבנתי.